אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אחרי הדברים הנרגשים ובעיקר הסיומת המיוחדת של חבר הכנסת אראל מרגלית, ובעיקר אחרי הדברים של חברת הכנסת לבני וחבר הכנסת אראל מרגלית, אני רוצה להיבנות על דבריהם. כי הנה החושך יכסה הארץ. ימים ארוכים של אור הפכו לימים של חושך, כיסוי של הטוב ושרף של מעלה עם אש זרה של מטה. מלחכים את שולי בגדינו ומאפשרים לנו לחוש משהו מחומו של הגיהנום. להריח ריחות באושים, לחוש בטעמים זרים ולייחל ימים טובים. אני פוגש לא מעט אנשים מיואשים, כאלה שלא יכולים להכיל את הרגע. חברה במגננה, וכשמתגוננים תוקפים, מחמיצים את השעה, את ההזדמנות. ימנים או שמאלנים, דתיים או חילוניים, חרדים, ערבים, יהודים, כולם מתגוננים ובונים ביצורים. חברה בטירוף מערכות, מואשמת ומאשימה, מתחמקת. מסרבת לראות שמאחורי החושך הגדול מסתתרת הזדמנות גדולה, ואנחנו לא ניתן לה לחמוק. דמיה של שירה זועקים אלינו מן האדמה, ואנו במקום לעשות חשבון נפש עונים, השומר הכי אנוכי, הוא היה מטורף, הוא לא מייצג. דמיו של התינוק אלי זועקים אלינו מן האדמה, ואנו במקום לעשות חשבון נפש עונים, השומר הכי אנוכי, הוא בכלל לא אחי ולא מייצג אותי, אלוהיו לא אלוהי. אבל מהם מבקשים אותנו לגייס את כולנו לתנועה שממשיכה לראות בתקווה לא רק המנון, אלא מצפן ומצפון. השינוי חייב להיות מבוסס על התעלות גדולה ועל רוח ענקית. על הנכונות להושיט יד לרחוקים. על ההבנה שאין שוני בין שולחן שבת משפחתי בו מתווכחים ונותרים אחים למעגל המדיני. אחווה לא דורשת הסכמה, אבל היא דורשת הכרה וכבוד ובעיקר הקשבה. כבר הדגיש הפילוסוף ישעיהו ברלין שהאמונה הנושאת באחריות הגדולה ביותר לשנאה, המובילה להשפלה ואף להרג, היא האמונה שאנשים שאינם שותפים לאמונתי, אינם שותפים לאנושיותי. זהו הרגע שבו הגזע מחליף את האמונה הדתית הטהורה, זהו הרגע שבו נולדות שורות פרטיות, לאומיות ואוניברסליות. הרגע הזה שבו אני מסית אותך מן העולם שלי, מגרש אותך ממסלולי, מגדיר אותך כלא אדם או כמי שלא שווה לי, הרגע הזה הוא זה שמביא להכנת פצצות גרעין מוסריות של שנאה. ההשחתה המוסרית צומחת כשרק אני צודק, כשרק אני יודע. ועכשיו יבואו אנשי סימני הקריאה, יטענו שאני וחבריי מתרפסים, שאין בנו די גאווה לאומית, שאיננו מייצגים נאמנה את היהדות, אבל מי שגבו זקוף, שביטחונו מוצק, שוודאותו בחיים של אור וטוב בולטת, יכול להקשיב לקולות אחרים, להכיל אותם ולבנות יחד איתם עולם בריא ואופטימי. המקום השני שבו פורצת השחתה מוסרית הוא המקום שבו האדם מפסיק לקבל אחריות. לא בכדי המילה אחריות מכילה בתוכה גם את המילה אחר. ברגע שבו האדם מתעסק בהאשמת הזולת, המוסר עובר דירה, הולך לחפש לו בית. אחריות היא לא חולשה, וקבלת אחריות היא הרגע שבו האדם מחליט לתקן. הרגע שבו האדם מפסיק לומר שהוא לא מתנצל, ולחזור ולטעון שהשני אשם לא פחות. זקני העיר שלנו צריכים לומר, ידינו שפכו את הדם הזה. כך הם יטעו בנו תקווה ואחרית. ידינו שפכו את הדם הזה. כמה מאיתנו שמעו מי שמכנה את חברו הומו ושתקו, ואפילו צחקו. האם לא היינו במקומות שבהם ביזו ושיסו, השפילו, אמרו, צחקו ולא מחינו, לא עצרנו ולא אמרנו עד כאן. ושמענו בדיחות תפלות על ערבים שהם טובים בעיקר כשהם מתים, ואחמד ומוחמד כיכבו בסיפורים שיש בהם טעם רע ולא עצרנו. הוויכוח הוא בין אומות, ואסור שהוויכוח על הארץ יפגע בהכרה המוסרית הבסיסית בערך חיי האדם. ושמענו גם מילים קשות על חרדים שהם פרזיטים, ועל מתנחלים שהם פשיסטים, ועל שמאלנים בסמך שהם פוסט-ציונים וחסרי ערכים, ושתקנו, וצחקנו, וחייכנו, ולא הגבנו. כשמנהיגות לא מקבלת אחריות, מאבדים אותה. מנהיגות שאיבדה את אמון העם ביכולתה לשנות דהירה ללא כיוון, בדרך ללא מוצא, מנהיגות של ספינים ואירועים מצולמים, מנהיגות שמבקשת להרוויח את הרגע ולמאוס בנצח, מנהיגות שמטפחת שבט אחד על חשבון השבט האחר, מנהיגות ששולטת מכוחו של שיסוי איש באחיו ולא מכוחו של איחוד, מנהיגות המתחמקת ממשימתה לבנות אתוס משותף ולא מפלג.
מנהיג הוא מצפן, מגדלור של אור, עמוד האש לפני המחנה, ובאין מנהיג יתפרע העם. יחגגו הטוקבקיסטים, יקללו, ישתלחו. התגובות על שני אירועי הרצח הנוראים מזעזעות. חיות טורפות ופחדניות המסתתרות תחת חופש הביטוי מרשות לעצמן לזהם את הסביבה תוך הטלת הרס, הצדקה, חשבונאות דמים של מי הרג יותר, כאילו שאם הם הרגו יותר תינוקות אז אנחנו מוסריים יותר. אחריות זה הרגע שבו אני דומם, מתבונן פנימה, מחפש את החלק שלי. אז זהו, נמאס לנו. כי אנחנו מכירים את הישראלים ויודעים שרובם לא כאלה. אנחנו מכירים את הצעירים בתנועות הנוער, בקהילות הצעירים, בעמותות של חסד וצדקה. אנחנו מכירים צעירים המתגייסים לצבא ולחברה מתוך שליחות גדולה, ונמאס לנו מאלה שעושים הכל כדי שיד איש תהיה באחיו. לא ניתן לכם להמשיך לסכסך, לפגוע, להיבנות רק בזכותן של מריבות בין אדם לאדם, בין יהודי ליהודי, בין יהודי לערבי. לא ניתן לכם להיבנות מכוחה של שנאה. אנחנו לא פחות לאומיים ולא פחות ציוניים ולא פחות יהודיים, ואנחנו לא פחות ליברליים ולא פחות שוחרי חופש, כנראה שיותר, הרבה יותר. כי כל התורה כולה על רגל אחת אומרת שמה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. ורבי עקיבא, גדול החכמים שעסק בבניית הלאומיות שלנו במרד בר כוכבא, דווקא הוא היה זה שאמר שכל התורה כולה היא ואהבת לרעך כמוך. אז גם אנחנו יודעים להקים מחתרות. מחתרת ואהבת. מחתרת שבה אוהבים את כולם. מחתרת שבה מוחים כנגד השנאה. מחתרת שבה יודעים לאהוב להט"בים וחרדים, מתנחלים ושמאלנים, שמאלנים תל אביבים ואפילו ערבים. כי כולם בני אדם. כולם נבראו בצלם אלוהים. וגם אלה שאנחנו לא מסכימים איתם וחולקים עליהם. אנחנו יודעים לבנות ארץ אחרת לכולם. אנחנו יודעים שאפשר שיהיה כאן משהו מרוחו של גן עדן. ומי שלא יודע, מי שרוצה לשנוא, להיות צודק, להכניע, להכריע, שילך לו לפינה נידחת ויחיה בעולם של חושך ושטנה והרג, וייתן לנו לבנות את גן העדן עליו חלמו אבותינו. שהרי במסכת אבות כבר נאמר, איזה הוא גיבור שבגיבורים, מי שעושה שונאו לאוהבו. ואל תמהרו להשכין שלום. למדו אותנו איך להתווכח. למדו אותנו לנהל ויכוחים עמוקים על זכויות אדם וזכויות על הארץ. כי מותר ואולי חובה שנחשוב אחרת. למדו אותנו לחיות יחד גם אם אנחנו לא מסכימים, גם אם אנחנו חולקים, כי אסור להיבהל ממחלוקות. צריך לברוח משנאות, ולאף אחד אין זכות לדרוש מצד זה או אחר לקבל את עמדתו. איש לא יחלק ציונים ויקבע מי ראוי ומי לא ראוי לבוא בקהל. אבל נעשה את זה תוך כבוד והערכה, תוך הקשבה עמוקה, תוך פתיחות לשנות עמדה, תוך גילוי אחריות לסביבה כולה. במקום השלישי בו מתעצמת ההשחתה המוסרית, הוא המקום שבו לא יודעים או לא מסוגלים לבקש סליחה. במקום שבו הסליחה היא הצגה תקשורתית, צורך מן השפה ולחוץ. סליחה לא פוגעת בזהות. סליחה ומחילה הם המתנה הגדולה שנתן לנו אלוהים. לבקש סליחה זה לקבל את היכולת להתחיל מחדש. מהי הורות אם לא היכולת לאפשר לכל ילד לטעות? האם יד המקרה היא שהמילה רחם והמילה רחמים באות מאותה משפחה? מהי אומה אם לא המקום שבו אפשר להתחיל מחדש אחרי שטועים? מהי אומה אם לא המקום שבו אפשר לבקש סליחה? לא שיח של ייאוש, שיח של סליחה עם עין אחת בוכה ועין שנייה לציון צופיה. בסוף השבוע קיבלנו צו 8, ואנחנו לא נוותר. בשם העבר ולמען העתיד, אנשי אמונה אנחנו, ואת החושך נגרש עם הרבה אור. אחת החוויות המרגשות של השבוע מבחינתי, זאת החוויה שבה בכל ערב שבת הילדים עומדים ככה בשורה, הילדים והנכדים, ואנחנו מניחים עליהם את הידיים, ואומרים פסוק, מברכים את הילדים, אומרים להם, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. זה דבר נורא מוזר, שדווקא אפרים ומנשה נבחרו להיות אלה שבשמם אנחנו מברכים. יש בספר בראשית טלנטים הרבה יותר גדולים מאשר אפרים ומנשה. אז למה דווקא את אפרים ומנשה הבאנו לשולחן השבת, ובכל שבת, בהתרגשות עצומה, אנחנו מברכים את הילדים שלנו? חשבתי על כך, ואני חושב שההסבר הוא מאוד פשוט. תסתכלו בספר בראשית. כל האחים עד אפרים ומנשה, בואו נזכור אותם. קין והבל האחים הראשונים, רצח. אברהם והרן האחים השניים, שנאה. יצחק וישמעאל, שנאה.
יעקב ועשיו, שנאה. יוסף ואחיו, שנאה. שני האחים הראשונים שלא רבו, שני האחים הראשונים שהסתדרו זה אפרים ומנשה. בכל שבת שילדים שלי עומדים מולי, אני אומר להם, ישימך אלוהים כאפרים ומנשה. אל תריבו, אל תלמדו מכל האחרים, תלמדו מאפרים ומנשה. אם רק היה אפשר שכל החברה הישראלית הייתה מרכינה לרגע אחד את הראש, וביחד היינו אומרים, ישימנו אלוהים כאפרים וכמנשה, אולי הייתה צומחת תשועה כולה לכולנו.